היי חברים, מה קורה? אני לידור, והפעם אנחנו בעוד שיעור מאוד מאוד קצר וקולע. הפעם אנחנו הולכים לדבר על תיאור מוצר, או בשם הלועזי, description. עכשיו, נגיד ואנחנו נעשה, באמת, פשוט העלאת מוצר מהבית, מה אני ממליץ לכם? קחו את הכותרת, תעתיקו, ממליץ לכם גם להשתמש בקיצורי מקלדת, זה מאוד מאוד מזרז, advanced editing, מזיזים לאמצע, שמים פה, עכשיו, אנחנו נגדיל את הגודל כדי שיהיה הבדל בין הכותרת לבין הדיסקריפשן הרגיל. טוב, הכותרת הזאת מספיק גדולה, אולי קצת גדולה מדי. סבבה. והרוב אני אוהב גם לעשות את ההתאמה הזאת של כותרת בצבע אחד ודיסקריפשן בצבע אחר. נעיף את זה לפה הצידה. כמובן, נוריד את זה לכתב נורמלי. הצבע נחזיר לשחור. בוא נראה הכל עובד. כן. עכשיו, נגיד, ובאמת זה היה, זה באמת איזשהו מוצר קטן מהבית, איזה כדור פינג פונג, איזה, לא יודע מה, פשוט תכתבו את הכותרת, תוסיפו עוד תיאור דומה לכותרת וביי. נגיד ואתם עושים דרופ עכשיו מעל אקספרס, אמזון, לא יודע מאיפה, שזה לא דבר מומלץ עכשיו לעשות שוב, ללא הכוונה אמיתית וללא קורס מתקדמים מקיף. תעשו את זה בצורה שאתם רוצים, אתם תקבלו חסימה, חשבון יארץ ותפסידו כסף וזמן. סבבה? לא לעשות דברים לבד. עכשיו נגיד ואנחנו כן היינו עושים עכשיו דרופ מאמזון, איך היינו בעצם גוררים את הדיסקריפשן ללא שימוש באיזושהי תוכנה, היינו לוקחים את זה ממש ככה, אוי, רגע בטעות, העתק, ונדביק את זה פה, וכמובן אפשר גם להגדיר את הגודל של הגופן והכל. וזה הכל, תכלס, ויש לנו פה דיסקריפשן מעולה, אז ככה אנחנו בעצם בונים דיסקריפשן. בשיעור הבא, מה אנחנו הולכים להתמקד? בתכלס, מה זה פוליסות? פוליסות עסקיות, אז לא לשכוח להיכנס לקבוצת הפייסבוק שלנו, eBay Dropshipping, ייעוץ והכוונה להצלחה, החממה שלכם למסחר ב-eBay ולחופש כלכלי בחינם לגמרי, אז למה לא להצטרף?